והגענו לפרק הכמעט אחרון שלנו. כי הפרק האחרון שלנו מתעסק בזה שבאמת עצרתי הכל ונכנסתי לשיקום. אבל דקה לפני, הייתי עדיין בהכל בסדר. פשוט אמרתי לעצמי, אני צריך לעזור לאחרים, מה זאת אומרת? מי אני? מה, אני תמיד... אתה בסדר, אתה בסדר, אתה בסדר, אתה בסדר. לא ידעתי מה זה לחשוב על עצמי. מיולי 17, מ-17 ביולי 2023, כן, עד הראשון בנובמבר 2020, מה-17 ביולי 2024 עד הראשון בנובמבר 2024, הייתי הלוך ושוב לאמריקה, בהסברות, אם זה לבית חב"ד, אם זה לכל כך הרבה מקומות, עברתי כל כך הרבה ערים. אפשר להתחיל לרוץ. אהלן, היום אנחנו בפרק של הסברה. תוך כדי תנועה, הסברות, אי שם הכל התחיל ביולי 2024. יולי 2024. זה היה לפני שנה וחצי. ומצאתי את עצמי מסיים בדיוק איזו תקופה מטפלת של נטל, שהיא רק לא מקשיבה לי. אני מדבר אליה והיא אומרת לי, כן, בסדר. וכל שיחה אנחנו מסיימים אתה צריך ללכת לטיפול יותר ממושך ויותר מקיף. ככה במשך איזה חודש, אז פשוט בחרתי לסיים את זה. והיופי שזה יצא בתור שילוב משמיים. דניאל שרבי שלח הודעה בקבוצה גדולה של השורדים. מישהו רוצה לטוס לטקסס, לעשות להם ניגונים, אני צריך די-ג'יי. ואני פשוט שלחתי לו הודעה. עליתי בהגרלה, מפה לשם טסתי לטקסס, לעשות מנגינות. אז התחיל המסע בהסברה שלי. הגעתי לטקסס, פגשתי איזה רב בשם מנדי. הוא בא, הוא אמר לי, צריך שתשים שירים יהודים, ותעשה לנו שמח, ותרים, ותיתן כמה מילים, ובאמת שחשבתי בהתחלה שזה יהיה רק איזה מסיבה וזהו. אבל שמתי לב שבתוך בית חב"ד שם הרבה אנשים באים להתקהל ולערבים, ווואלה, מצאתי את עצמי מספר את הסיפור בפני קהילה אחרי יומיים. פשוט הגד מלא אנשים וממש היה חשוב להם לשמוע. ואז הבנתי שהאנשים חשוב לשמוע מה קרה. ממש חשוב לדעת מה קרה שם. אז התחלתי פשוט לספר את זה לכל יהודי אמריקאי שאני מכיר, בלופים. והגיעה המסיבה וחגגנו, ובאמת שהיה מגניב ממש. תודה רבה לך מנדי, תודה רבה לך דניאל, תודה רבה לכם. ובסופו של דבר מצאתי לנכון אפילו להיות שם בתחושה שהיא לא של חרדה, כי הייתי מנותק מהארץ לגמרי. אז הרשיתי לעצמי קצת אחרת, לצאת מהדירה של בית חב"ד, לא להיות נעול בבית. ואחרי הניגונים בטקסס, הנקודה הבאה שלי הייתה ניו יורק, מנהטן. זה הטיול של דניאל ארגן לי בסופו של יום, לא ציפיתי לו יותר מדי, באתי תמים. הגעתי תמים גם, יצאתי תמים אפילו. הכל היה מושלם. הגעתי לניו יורק, חיכה לי טדי עם דירה, שאמר לי וכיבד אותי, והכל שלך, תשמור על זה ותהנה. וביליתי שם שבוע, ואז התגלגלתי לאיזה דירת Airbnb של אחד שקוראים לו MB, והם אירחו אותי מדהים, והכרתי את כל המשפחה שלהם. סתם מהנחמדות אני קורא לזה, גם מזה שהם רצו להכיר אותי. אז ביליתי איתם עוד איזה שבוע,
וגיליתי שיש צורך שאני אסביר את הסיפור שלי. שהייתי בשבוע במנהטן, בניו יורק, אצל הבית של טדי, יצא מצב שפשוט אחד מבית חב"ד הראשי שמע עליי ואמר לי, בוא תגיע, אני רוצה לשמוע את הסיפור שלך, נשמח שתדבר. והגעתי אליו שם ל-770, ל-77, והוא פשוט אמר לי, תשמע, יש לי פה מרכז גדול, אתה רוצה לבוא לדבר היום? אמרתי לו, בכיף. יהיה הרבה אנשים רק? הוא אמר לי, לא יודע, לפעמים באים הרבה, לפעמים באים קצת. אמרתי, זו הזדמנות ראשונה באמת לעשות את זה. ובאו 500 אנשים. יותר מזה שבאו 500 אנשים, גם זאתי שהייתה אמורה לקרוא לי, לא קרא לי. זה כזה, היא עלתה לבמה והוא אומר לי, הבחור שקישר אותי מחב"ד, אתה עולה אחריה. ואז אני כזה מצפה שהיא תקרא אבי מדינה וזה, ואז אני, אוקיי, אני צריך לקום. קמתי מהר ואמרתי, שלום כולם, אני אבי, אני שורד נובה, והכל באנגלית, והתחלתי לספר להם את כל הסיפור שלי כמו שראיתם אתמול. אחרי זה פשוט מלא אנשים דיברו איתי, והיה כל מיני מינגלינג שהתקדם למקומות, ומצאתי את עצמי שם, מכיר עוד אנשים, ופוגש, ולא משתעמם ולא לבד. ומתוך זה אפילו מצאתי לנכונות להגדיל את המסע ההסברה שלי ולהישאר שם עוד טיפה. נשארתי עוד שבועיים בשביל להגיע לאטלנטיק סיטי להסביר שם אצל אבי רפפורט בבית חב"ד, ולצד השני של ניו יורק, גם כן לונג איילנד, לסג ארבור, לרבי בר לרמן, שגם הייתי צריך להגיע כדי להסביר לו, ולכל הקהילה שלהם, מה קורה בישראל. אני מציע לכם, תבואו לראות, כל הזמן, תבואו להיות פה. אני לא מבין מה יש באמריקה, באמת, כאילו, לפרוטוקול, רגע בצד, באמת, תבואו לישראל. האמת שזה היה הסוף שם, ההסברה אצל בר לרמן בלונג איילנד, בסבב הראשון, ופשוט חזרתי הביתה לאיזה פרק של איזה שבועיים, והרגשתי שאני עדיין צריך לעשות את זה. כי זה עוזר, כי אנשים שומעים, כי התנועה זזה, כי זה מסביר. ומצאתי אוניברסיטה ועוד רב שרצו שאני אבוא להסביר להם, אז קישרתי אותם ביחד, הם קנו לי כרטיס ועשיתי את כל הלוגוף של איפה אני הולך לאן באמריקה, והגעתי למצב שאני עושה עוד סיבוב. פעם נסעתי עם שרבי, והגעתי לניו יורק שוב. נחתנו בניו יורק, אני ונריה, ולמחרת כבר הטסנו מטוס עם דניאל. זה די היה הזיה, וזה רק אמר שאנחנו שלטים וזה טוב, ומה שאנחנו עושים זה בדרך הנכונה לאט לאט תהיה. אחרי יומיים כזה התפצלנו כל אחד לדברים שלו, אני נסעתי לג'רזי להסביר, הם נשארו במנהטן, המשיכו לשם, כל אחד בדברים שלו. והתקדמתי מניו ג'רזי בראש השנה לפנסילבניה ביום אחרי ויום למחרת לפילדלפיה לעשות יום זיכרון ב7/10/24, לבוסטון יום למחרת ב8/10 לעשות הסברה לאוניברסיטה, ויום למחרת לטוס לכיפור, לרבי האן בספוקן, וושינגטון סטייט, לעשות לו גם הסברה, ומשם אחרי כיפור לטוס למיימי, לעשות שם סבב הסברה, או לפני שהנובה היו שם, ויצא לי מכל החורים. ואף אחד לא שם, כבר צעקתי שם, אף אחד לא... כאילו כן התייחסו. פחות למישהו שצועק לבד זאב. וברור שלנובה ולכל הדברים האלה התייחסו ישר, זה לגיטימי. וכשאחד לבד צועק זאב, זה מוזר. עכשיו אני באתי ואני צעקתי עזרה. חלק עזרו, חלק באמת הבינו. חלק לא כל כך. כשנגמר לי כל הכוח מזה, חזרתי שוב לניו יורק, ורבי בר לרמן אמר לי, תשמע, אני עושה פה משהו, אני אשמח שתגיע.
אז לסיום סיומת, עוד פעם סיימתי אצלו. יש שם מצח כזה, אז זה מקום טוב לסיומות טובים. באמת, שתי הסבבים האלה נתנו לי את הכוח ואת ההבנה שאני יכול לעשות מה שאני רוצה בחיים ויש לי עדיין חיים. אבל ישר איך שהגעתי לפה, זה לא היה ההבנה הזאת. אני הבנתי ששום דבר לא זז, שום דבר לא מצליח, שחברים שלי עדיין בשבי, שזה לא עובד. והתמוטטתי, רציתי להתאבד, רציתי לקפוץ, רציתי לקחת מלא כדורים, ובערב של היום הולדת שרציתי לעשות את זה, וואלה, איזו חברה טובה הגיעה אליי בפוקס. אמרה לי, היי, מה קורה? אתה חוגג היום? אמרתי, איזה קטע שבאת, וזרקתי את כל הדברים כזה לשירותים, וזה מרעידות הפך לרגע חיבוק, ומה, אתה לא יוצא, או משהו כזה. וזה התקדם הלאה. אני אחר כך השפסתי את עצמי באברבנל. זה פרק בפני עצמו. אנחנו היום מדברים על הסברות באמריקה. ופשוט אחרי האשפוז יצא לי גם כן לטוס לאמריקה עוד פעם בשביל לעשות הסברה. אני קורא לזה הסברה האחרונה ויחידה. ממש עכשיו, בחגים האחרונים, הלכתי וצעקתי ואמרתי שזה לא מתאים בוושינגטון, זה עוד מעט עומד להיגמר. רוב החטופים מהנובה חזרו, כולם. נשארה חטופה אחת. חטופים החללים שצריכים לחזור. אנחנו צריכים לסיים את המלחמה הזאת. אבל התחלנו מלא דברים חדשים. אנחנו פה בבית, בבית חוסן אני קורא לזה, של עמותת עתיד לניצולים, של העמותה שהאחים שרעבי הקימו, שהעמותה שהלכתי והסברתי בזכותה בכל אמריקה וגייסתי כדי שהבית הזה יקרה. כדי שאני אגיע לפה סתם שמשעמם לי ביום ראשון ואין לי מה לעשות ולא בא לי להיות בבית לבד. אז בא לי לצאת מהבית וללכת לדבר עם איזה מישהו שהיה שם שמכיר, או יותר מזה, שמכיר אותי קרוב, שיודע מי אני. וזה כיף. אז א' כל תודה לכם שאתם פה, שאתם צופים. ב' כל, זה עוד הולך להמשיך קדימה, הבית, האומנויות. הבית מכסה הרבה דברים, כל שורד, מפונה, נפגע פעולות איבה, נפגע מהמלחמה, נפגע מהטילים, כל מי שמרגיש לא בסדר. א' כל שיצור איתי קשר, סתם גם אם זה לא קשור לכם ישירות, אם זה צד שלישי ואתם שומעים על מישהו, תיצרו איתי קשר. וגם, תיצרו קשר עם עמותת עתיד לניצולים. אנחנו כאן בשבילכם.